היי לכולם, אני חן מזרחי, מי חן במטבח, והפעם בסרטון הזה, שימו לב, שימו לב, אני הולכת להראות לכם איך להכין תפשיל אורז של פלפל ממולה, כן, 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 התפשיל הזה. בא לי, הרעיון שלו בא לי איזה יום אחד, זה בסגר, כולם בבית, היה לי בשר תחון, אפשרתי אותו, אמרתי, אין מצב, אני מכינה ממנו קציצות, אין לי כוח, לא להכין קציצות, לא לגלגל, לא שום דבר. בואו נחשוב על איזשהו תפשיל שאפשר להכין בסיר אחד, ועלה לי הרעיון הזה של פשוט להכין תפשיל של אורז כמו של פלפל ממולה. אתם מכירים את זה שהאורז בפלפל, בסיר של פלפל ממולאים נופל כזה ונכנס לרוטב ומתבשל ברוטב וזה טעים? אז על זה בנוי הרעיון של התפשיל הזה, ותקשיבו, ליקקו, כולם ליקקו את האצבעות. אז בואו נעבור על המצרכים שלנו. יש לי פה אורז, אני השתמשתי אורז מסוג פרסי, אפשר גם בסמטי אם רוצים, אבל הכי חשוב לשטוף טוב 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 את האורז. יש לי פה בצל קצוץ, יש לי פה בשר טחון, אם אתם רוצים להשאיר את זה צמחוני אפשר פשוט לוותר על הבשר. יש לי פה שום קטוש, רסק עגבניות ותבלינים, סוכר חום, פפריקה, מלח, פלפל שחור, קורקום, עגבניות שגירדתי במגרדת, עגבניות מגורדות. יש לי פה פלפל אדום חתוך לקוביות קטנות, תחתכו קוביות קטנות, סלרי והעלים של הסלרי ביחד, פטרוזיליה קצוצה ולימון סחוט. המתכון המלא עם הכמויות של כל דבר נמצא באתר שלי, אז כנסו לאתר ותראו את הכמויות. יש לי פה סיר, שמתי בסיר שמן כבר, אני מחממת את השמן. טוב, השמן פה כבר מתחיל להיות חם. אני מוסיפה את הבצל ומעט מלח ומתגנת את הבצל 10-15 דקות על אש בינונית נמוכה עד שהוא מזהיב. אוקיי, הבצל הזהיב יפה, אני מוסיפה את הבשר הטחון, מגבירה לאש גבוהה ומתגנת את הבשר הטחון תוך כדי שאני מפרקת אותו עד שהוא משכין. טוב, הבשר, נתתי לכל הנוזלים שיצאו להתעדות ואפילו קצת אשכים, לקח בערך איזה רבע שעה כדי שהוא ישכים ככה. זהו, עכשיו תנו לנוזלים להתעדות, זה חשוב. אני מוסיפה את השום הקטוש, תגנת כמה שניות, מוסיפה ממש כמה שניות את השום כדי שלא יישרף, מוסיפה את כל התבלינים, פפריקה, קורקום, סוכר חום, מלח ופלפל, מערבבת כמה שניות כך שהתבלינים ייפתחו בשמן. מוסיפה את רסק העגבניות, מערבבת כמה שניות. אני מוסיפה את העגבניות המרוסקות, את הפלפלים ואת הסלרי והעלים של הסלרי, את הפטרוזיליה, פשוט מערבבת, כל ביחד, וכמובן הלימון, מערבבת, נותנת לזה להתבשל בערך 2-3 דקות. טוב, עברו 3 דקות, 3-4 דקות בערך, קצת הנוזלים התאדו. זה כבר נראה כל כך טוב, ככה, ככה הייתי אוכלת את זה. עכשיו אני מוסיפה את האורז השטוף, מערבבת בעדינות. אני מוסיפה, יש לי פה מים רותחים, אני מוסיפה מים רותחים. עכשיו אני מביאה את הכל לרתיחה. טוב, הסיר רותח, אני מנמיכה ללהבה נמוכה, אני מכסה במגבת אורז, אני תמיד מבשלת עם מגבת, ככה העדים נשמרים בתוך הסיר, ואין לי את העדים האלה שמצטברים על הסיר ואז חוזרים בחזרה, זה הכי מעצבן, מרטיבים את האורז יותר מדי. בקיצור, מגבת
מכסה במכסה, נותנת לזה על אש נמוכה, הכי נמוכה, 20 דקות. אחרי 20 דקות אני מכבה את האש, אני לא פותחת עדיין את המכסה, נותנת לזה עוד 10 דקות מנוחה על אש גבויה, ואז אנחנו נתאם. טוב, עברו 20 דקות בישול, חיביתי את האש, 10 דקות מנוחה. עכשיו כדאי שתבואו לראות את כל הסיר המהמם הזה. אני קצת מערבבת. עכשיו האורז, אני אוהבת אותו שהוא קצת סטיקי כזה. אם אתם לא אוהבים, אז אפשר להוריד קצת מכמות המים, אבל אני אוהבת את זה ככה. תראו איזה מהמם, תראו את האורז עם הבשר. טוב, בוא נשים לי פה קצת בצלחת. תקשיבו, זה אחד הדברים הטעימים, הטעימים, הטעימים. יאללה, מזלג. ובוא נחפור לתוך האורז. זה פשוט מושלם. זה כל כך טעים, העגבניות עם הבשר והאורז כזה, קצת קצת סטיקי כזה. אני פשוט מתה על המנה הזאת. תכינו את זה, אני אומרת לכם, אתם הולכים לעוף על זה. כל כך טעים עם הסלט, זה כמו, בדיוק כמו המילוי של הפלפל הממולה. וזה הוספתי לפה גם בשר, שתהיה ארוחה ארוחה שלמה בסיר אחד, פשוטה, טעימה, מזינה, והכי חשוב, ממש טעימה. לכו לכם. תודה שצפיתם בי, מאוד מקווה שנהנתם. חם לי. תרשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק והאינסטגרם שלי כדי להמשיך להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. Thank you.